עשית את זה בכוונה. תסביר לו, אם הוא לא שולט באופנוע, שולחים אותו לעשות טסט עוד הפעם. לא, הוא שולט, הוא לא התכוון, זה פשוט עלה לו מהכוח. אז הוא שולט או לא שולט באופנוע? אני לא מצליח. שולט. אז הוא עשה את זה בכוונה. לא. אז הוא לא שולט באופנוע. אתה לא מבין פה. הוא כן שולט באופנוע. אגב, שתתק על הסוהר. רגע, עזוב, דברו תכלס, הכל טוב. מה? סתם רצית להרים ווילי בקטנה לעשות פוזות? דבר דוגרי. ברור, עם הגו פרו זה ברור. אז בסדר. לא, גו פרו לא עובד עכשיו. עזוב, לא משנה עובד. אבל זה עובד, זה 360. אבל, חבר'ה, תבינו, בסוף זה החיים שלכם, זה החיים של האנשים, אין צורך, זה סתם. אתם נוסעים, אתם אוהבים, זה כיף, זה חוויה, מסכים איתכם, סבבה. שמרו על עצמכם, שמרו על אנשים, זה סתם מיותר. בסדר? היה בא שוטר אחר עכשיו אני נותן לך דוח. לא חבל, לא חבל אמיתי. ערב חג, זה מה שאתה רוצה. קבל דוח, אתה עובד קשה בשביל הכסף שלך, לא? אתה לא חי מקריפטו, נכון? לא קנית ביטקוין ב$10, היום אתה מיליארדר. אז לא חבל, שמור על עצמך, שמור על האנשים.